רבותיי, דעו לכם, רוח אי אפשר לשבור. אפשר לשבור הכל, רוח אי אפשר לשבור. היוונים ניסו לשבור לנו את הרוח. רבותיי, אף אחד לא הצליח לשבור, ואף אחד לא יצליח לשבור את הרוח של העם הזה. כי הרוח שלנו זה רוח החיה באופנים. זה רוח שבא כתוצאה מתורה, כתוצאה ממצוות, כתוצאה מקשר עם בורא העולם. זה קשר נצחי, זה לא קשר מקרי שפגשתי מישהו. זה, הלא הוא אביך כניך, זה קשר, קשר דם, כמו שיש קשר דם בין בן לאבא, זה קשר דם, זה קשר מן דנפח מדי לנפח. אז יש לנו בתוכנו חלק אלוקה ממעל, החלק של הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכי. בשביל זה אתם יכולים לראות יהודים הכי רחוקים שמגיעים לכותל, כמו שאני אומר תמיד. הוא שם את הראש לו על הבנים והוא מתחיל לבכות. אני סיפרתי לכם, אני כשהייתי ילד, היה בזמנו, אני זוכר, היה שהייתי ילד, היה עיתון שקראו לו עיתון במחנה, אני לא יודע אם הוא קיים היום, לא קיים, לא יודע מה. היה כזה עיתון של הצבא. יש לי בבית להורים שלי ספר כזה אובי של במחנה, כזה אובי. ושמה, למה הם הביאו את זה? בגלל כל הניסים שהיה במלחמת יום הכיפורים. אז בששת הימים. אז שמה אתה רואה בששת הימים שכבשו את הכותל המערבי, חיילים שכותבים על עצמם, הם היו קיבוצניקים, הם כותבים על עצמם שהם לא יודעים מה זה שבת, הם לא יודעים, לא שהם לא רוצים, לא יודעים מה זה שבת, מה זה כיפור, מה זה זה, והם מעידים על עצמם שכשהם נכנסו לכותל ושמו את הראש על הכותל, כולם בחו, והם לא יודעים להסביר את הבכי הזה. מה אתה בוחר? אתה רואה אתם פעם אחד יבוא פה לקיר בחוץ, אם אתה רואה ש... צריך אשפוז, מה אתה בוחר? אז אולי יש כאלה שיסבירו, לך תדע, אולי מרחו בצל על הכותל המערבי, וזה גורם לי בכי, מי יודע, לא? כולם מבינים ששכינה לא זזה משם, ויש קשר אלוקי בין האדם לבין בורו. אז הוא הגיע לשם, אז הוא מרגיש את אבא שלו. כמו אחד שיפגוש את אבא שלו בפעם השנה בחיים שלו, גם אם הוא לא יודע שזה אבא שלו, הלב שלו מדבר, הוא מרגיש שזה קשר לא רגיל לאדם הזה.